שלום לכם. היום נדבר על חנוכה. הימים, ימים שבאמת אה, עם ישראל כולו סביב החג הזה. יש מסורת חזקה סביב ימי החנוכה, סביב חג החנוכה. אפשר לומר איזושהי קונצנזוס, הסכמה לאומית במשך כל ההיסטוריה שלנו, סביב המצוות של חג החנוכה. אם זה הדלקת החנוכיה מדי יום ביומו, אם זה מסיבות חנוכה, שירים, להודות ולהלל. יש איזושהי תחושה בימים האלה, בימי החנוכה, שבאמת עם ישראל, כל גווניו, מתאחדים ומתלכדים סביב המסורת היהודית שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם ובזמן הזה. זה כשלעצמו תמיד מגרה אותי. לנסות ולבדוק מה הכוח של החג המיוחד הזה שמצליח ללקט סביבו את כל העם יחד כאיש אחד בלב אחד. אני מאמין שאם דברים שכאלו קורים כנראה שיש משהו במנגנון, יש משהו בשורש, במאפיין הבסיסי בחג הזה, בימים האלו שזה אכן מצליח ללכד ולאחד את כולנו כאיש אחד בלב אחד ימי החנוכה. אז באמת כתוב בחז"ל כל המועדים בטלים חוץ מחנוכה ופורים. גם חז"ל נותנים תוקף מאוד חזק לחג החנוכה, שהחג הזה לעולם לעולם לא יתבטל. ננסה לראות במאפיין הראשון מאחורי חג החנוכה. יש כאן כותרת של מסירות נפש, של לתת את המעל ומעבר. אם נתבונן במלחמה של היוונים, שזו הייתה מלחמה שהצליחה, הם כבשו והם היו חזקים והם היו גיבורים והם היו רבים, ולמרות כל זאת באו אותם חשמונאים המשפחה של יהודה המכבי כפי שזה נקרא, מעטים וגם חלשים ויצאו, יצאו להילחם, יצאו להגן עד כמה שניתן, מה שנקרא עד טיפה דם האחרונה, כדי בכל זאת לנסות ולהצליח לשמר את, את בית המקדש, את הגחלת היהודית למרות שמבחינה טבעית לא היה לזה שום סיכוי וכאן הם באמת גילו עוצמה חזקה של מסירות נפש של לעשות את מה שאולי בטבעי לא שייך ולכן הייתה גם אפשרות בכלל לא להתחיל את כל המאבק הזה כי מאוד מאוד קשה היה לנחש ניצחון בסוג מלחמה שכזו במצב שהם היו. אבל למרות כל זאת, עם ישראל אז נתנו את המעל, את האקסטרה, את המסירות נפש, והם הצליחו. המסירות נפש שלהם מתבטאת גם בעניין הזה של השמן שמצאו קט קטן, שיש בו רק להדליק ללילה אחד בלבד. והדליקו אותו ונעשה נס ודלק שמונה ימים. גם כאן אני רואה איזושהי משימה, איזשהו מהלך, שהוא גם כן משהו כזה של מסירות, של לתת את המעל ומעבר. כי בוא נניח, ולא היו מדליקים את הפח שמן הקטן שמצאו. מה היה קורה? זה היה מחויב המציאות? אז נחכה שיהיה לנו שמן די ועותר וידליקו אחר כך את החנוכיה, את המנורה בבית המקדש, בצורה מסודרת. למה להיאבק ולהדליק את המעט שמן שיש לנר אחד ולראות אולי יהיו ניסים? זה שוב פעם איזשהו גילוי של תעצומות נפש, של איזושהי אמונה, של משהו פנימי. לעשות את המקסימום, לעשות אפילו מעבר למקסימום. מובא בסברי קבלה וחסידות, ואנחנו ננסה באמת לקחת את כל, את כל החג הזה, את הימים האלו, כפי שאמרתי, הרי, הרי עם ישראל חוגג ושומר ואוהב את הימים של חנוכה. אז ננסה לקחת את זה לאקטואליה של היום יום שלנו היום. ולראות באמת איך לחבר את הדברים האלה. כמו שאנחנו אומרים, עשה ניסים לאבותינו בימים ההם ובזמן הזה. על לתת את המעל ומעבר הזה. מובא בספרי קבלה וחסידות, יש את ההנהגה הרגילה היומיומית של האדם עם עצמו, האדם עם הזולת, האדם עם בוראו. שבסך הכל ההנהגה באה ואומרת, תעשה דברים טובים, אתה גורם לעצמך לדברים טובים. כשאדם עושה דברים שליליים, אז בוודאי שהוא מנקה לעצמו מהזכויות. אנחנו חיים כמו, כמו שהטבע אומר, בעניין של שכר ועונש. כך זה בין אדם לחברו, כך זה בין איש לאשתו, כך זה בין הורים לילדים, כך זה בין מורים לתלמידים. תעשה נכון, תהיה בסדר, אז אתה מצ'ופר. אתה לא בסדר, אז אתה מוריד מהזכויות שלך. ואז כך יוצא בעצם כשאדם פועל ועושה נכון ודברים חיוביים, אז בן אדם מזכה את עצמו. ואותו דבר אדם צריך לקחת בחשבון. כאשר אדם עושה את הדברים הלא נכונים, אז מנקים לו מזכויותיו. וזה בעצם החשבון של כל אחד ואחד מאיתנו. צריך להשתדל שיהיה תמיד ברזרבה, בסטנדאפ, בסטנדבאי, שיהיה תמיד את, ה... את הזכויות שלנו, שלא נשאר חלילה בלי זכויות. אבל אומרים גדולי החסידות, יש דברים שהם נמצאים בקופה נפרדת, וזה דברים שאדם עשה במסירות נפש. אדם עשה מעבר למה שהוא חייב, לעבר למה שהוא מסוגל. הוא פרץ איזשהו... מחסום בעולם אחר. יש את העולם הטבע, את מה שאפשר, את מה ששייך. ובעולם הזה אנחנו חיים. וזה מה שאנחנו מצווים ומחויבים ביום-יום. עשה מה אתה יכול, עשי מה את יכולה. תשתדל, תשתדלי, אבל מה שמעבר אני לא יכול, אני לא מסוגל. אבל יש פעמים שאדם, מה שנקרא, נותן את עצמו למעבר, למה שאני לא חייב. עכשיו, גם בעולם שאנחנו חיים, הדבר הזה מאוד מוערך. כשמעביד רואה את העובד שלו לאחר שעות העבודה, הוא מוצא את עצמו, הוא מוצא את העובד עובד בתוך המשרד, בתוך המפעל. ואז הבוס, המעביד, שואל אותו, משה, שש בערב, אתה מסיים את העבודה בחמש? אתה מקבל משכורת משבע עד חמש? עכשיו שש בערב, שבע בערב. ואז הפועל אומר לו כן אבל יש הזמנה תכופה שהיא צריכה להיות מוכנה למחר ולא הצלחתי להכין אותה אז מה נשאר תקועים? אני חושב שהמעביד לא ייתן לו תוספת של שעתיים אלא הוא ייתן לו תוספת של ארבע שעות של עשר שעות הוא יגיד לו תשמע פה גילית נאמנות ומסירות במעבר כך זה בחלוקת התפקידים בין איש לאשתו יש, בוודאי שבני הזוג ביחד אחראים על כל מה שקורה בבית. אבל יש חלוקת תפקידים. הגבר אחראי על הצד הזה, האישה אחראית על הצד הזה. אם נבחון את זה מזווית יהודית, אז הגבר אחראי על מה שנקרא נטל הפרנסה, והאישה יותר אחראית על, על התפקוד של הבית, חינוך הילדים וכדומה. כאשר אחד משניהם, נכנס לתוך התחום של השני ומסייע ועוזר ומשתדל הדבר הזה מאוד מוערך כשאישה מגיעה הביתה והיא רואה שבעלה הפתיעה אותה והכינה ארוחת צהריים או סידר את הבית דברים שבחלוקה ביניהם זה בדרך כלל יותר שייך לה פחות שייך לו הוא יקבל הוא יקבל הערכה גבוהה וכך גם הפוך זאת אומרת, גם אנחנו רגילים בחיי היום יום שלנו, כאשר אנחנו מזהים, כאשר אנחנו רואים את האדם שעושה מעבר למה שהוא חייב, האדם הזה מאוד מאוד מוערך. צריך לדעת שכך הדברים בינינו לבין בורא עולם. יש דברים שאנחנו עושים ואנחנו צריכים להשתדל, ויש דברים שבגדר ההשתדלות זהו, זה מה שהצלחנו, לא יכולים יותר. אבל כאן בא מעבר. כאן באה אקסטרה, כאן באה מסירות נפש. יכלו המכבים לומר גם באותה תקופה, החשמונאים לא יכולים, אין מה לעשות. קראנו את המפה, אין למה לצאת להילחם, צריך לתת ליוונים להשלים את המלאכה. אבל הם באו ו... ועשו שיקול ממקום אחר. אנחנו נעשה מעבר, אנחנו נעשה את מה שאנחנו יכולים מעבר להשתדלות. וכאן הם השחילו את הכוח המיוחד של, של מסירות נפש, של המקום האל-טבעי, וכך הם עשו אותו דבר בעניין הזה של השמן. אז אין להדליק, אז לא נדליק, אז נחכה שיהיה לנו. לא, אבל, אבל אנחנו כן רוצים להדליק. אנחנו נדליק, אנחנו נעשה, נמצה את המקסימום. אנחנו רואים את זה גם בתנ״ך בכמה דוגמאות. אם ניקח למשל את העניין הזה של, של עקדת יצחק. גם יכל אברהם אבינו בשעה שבורא עולם בא ואומר לו, קח את בנך, את יחידך, ועלה ולעולה, יכל אברהם לשאול כמה שאלות, הוא לא היה נהפך להיות לכופר, למורד, אם היה שואל את בורא עולם, בכל זאת, איך את הבן היחיד שלי, הבטחת לי שיהיו לי ילדים ממנו, נכדים, נינים, והרי הוא רווק, הוא לא התחתן, ועוד כל מיני סוגי שאלות שכאלו. אבל אברהם לא שואל. אברהם, כמו שמובא גם כן באותו עניין שם עם הכנסת אורחים שלו, אברהם חולה, עשה ברית מילה, חום היום, הוציא אלוקים חמה מן ארתיקה, והוא בכל זאת מתאמץ, הוא, הוא לא מחפש את הפטור. אתה יכול לשכב במיטה, זה בסדר, אתה פטור, אתה לא חייב. אבל אברהם עושה את המעבר, את המסירות נפש. ואז מעניין, גם, גם בעניין הזה של הכנסת אורחים, פתאום הוא מקבל מלאכים שאחד מרפא אותו ואחד מודיע לו על לידתו של יצחק. ועקדת יצחק, עד היום אנחנו, אנחנו אוכלים את השכר הזה של עקדת יצחק. בכל פעם שיש איזשהו קיטרוג, או ב, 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 בכל מצב קשה בעם ישראל, אנחנו מיד מעלים את זכור לנו עקדת יצחק. זאת אומרת שיש איזשהו רווח מיוחד. מה, מהמסירות נפש, וכך אומרים חכמי הקבלה, כך אומרים הצדיקים בספרי החסידות, כשבן אדם עושה את המסירות נפש, את המעל ומעבר, זה נמצא בקופה נפרדת, והקופה הזו היא אף פעם לא מתבזבזת, היא לא מנקה אף פעם, הזכויות האלה לא, לא, לא מתנקים לאדם, גם אם האדם עשה חובות ודברים לא נכונים, אבל מהקופה הזו של אותם דברים שהוא מסר נפש עליהם, מאותם דברים ש, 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 שהוא עשה מעבר להשתדלות הטבעית של האדם, זה נשאר לו לנצח נצחים לדורי דורות. אני חושב שהחג הזה, הימים האלה, החנוכה, אבותינו, מה שנקרא, הרוויחו את זה בזכות. אבותינו שילמו על זה מחיר יקר. ולכן זה, זה הושכל באופן, במודע ובתת מודע, במשך כל הדורות, עד היום הזה. ותראו, צופים וצופות, כולנו, רובנו, בארץ, בתפוצות, מגיע הימים האלה של חנוכה, מתאספים כחג של מסורת חזקה, עם אמונה, ומדליקים את החנוכיה, ושרים, ואוכלים סופגניות, ואת כל מה שקשור סביב החג הזה. מסירות נפש, הכוח שהושכל ונמצא בתוכנו. תמיד נותן דוגמה של העניין הזה של, של המסירות נפש, שבן אדם עושה מעל ומעבר. היה איזשהו אדם, אסף שלושים איש, ואמר להם, תראו, יש כאן מגדל של מאה קומות. המגדל הזה הוא ממדרגות, ובקומה המאה יש שם טבעת יהלום ששוויה מיליון דולר. מי שיעלה את כל המאה קומות בלי לעצור באמצע ויגיע לקומה המאה הטבעת שלו. כולם ניסו. הראשונים פרשו כבר בקומה ה-10, 15 עד שהגיעו לקומה ה-60 הגיעו שניים האחרונים. בקומה ה-62 מספר 29 פרש ונשאר אחרון. ואז כולם חיכו בסקרנות גבוהה האם יצליח או לא יצליח. עשר דקות עוברות, ואחרון יורד למטה עם טבעת היהלום. הבחור שעלה עד הקומה ה-62, פנה אליו ואמר לו, תגיד לי, איך עשית את זה? אני הייתי איתך, שמעתי את הנשימות, ראיתי את האפיסת כוחות, אז נגיד שהיה לך כוח לעלות עוד קומה, עוד שני קומות, אבל איך עלית עוד 38 קומות? אמר לו, לא עליתי 38 קומות. אז איך יש לך את היהלום? אמר לו, בסך הכל עליתי שלוש קומות. כי בקומה השישים וחמש חיכתה לי מעלית שעלתה אותי עד הקומת המאה. מה ההבדל ביניהם? שניהם עשו הרבה. אבל המספר 29 שהתייאש בקומה השישים ושתיים הוא עשה חשבון שיש לו עוד מעט כוח, לא הרבה, ועומדים לפניו עוד 38 קומות, אותם הוא לא יצליח לעלות. אין טעם, אז אני אשאיר לעצמי את המעט כוח שיש לי כדי לרדת. החבר שלו גם היה באותו מצב, אבל הוא אמר לעצמו, אני אעלה עד לקומה ששם אני אתמוטט. עד... אפיסת כוחות ממש, עד המקסימום שאני יכול. הוא גם לקח בחשבון בכוחות שהיו לו ובנשימות הכבדות שתקפו אותו, שהוא 38 קומות לא יוכל לעלות. אבל הוא אמר, זה לא משנה. אני רוצה שימצאו אותי שרוע בקומה ששם יותר לא הצלחתי. באמת בקומה ה-65, שמשם הוא יותר לא יכל לעלות, ציפתה לו המוות. זה הרווח, כשאנחנו באמת נכנסים לעולם של המעבר, של המסירות נפש. וזה מאוד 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 נוגע לחיי היום יום שלנו. מאוד נוגע לחיי היום יום שלנו. כי גם אנחנו במהלך החיים, פעמים אנחנו רוצים לפרוץ חסימות בכל מיני תחומים. ואנחנו משתדלים ולפעמים אנחנו משתדלים אפילו מעבר, אבל כשאנחנו עושים בהיגיון שלנו, כמה נשאר לנו לפרוץ את החסימה, אנחנו מדמיינים לעצמנו דרך ארוכה. ואז אנחנו באיזשהו מקום מתייאשים. הגילוי המיוחד שיש בעם ישראל, וזה נמצא בחנוכה. ייתכן מאוד שבאמת דווקא הימים האלה, ימי החנוכה, זה הזדמנות לכל אחד ואחת לנסות באמת, בגלל סגולת הימים האלה, להשתמש עם הכוחות האלו של המעל, של המסירות נפש. כי כשאדם יגיע למצב שעשה מעל ומעבר, אתה רואה את זה כרגע כמרחק של 100 מטר להגיע למקום. אבל זה לא נכון. ייתכן ויחכה לך שם איזושהי מעלית והיא תעלה אותך. אבל אתה תעשה את המקסימום. חנוכה, חג של גילוי של מסירות נפש. דבר מעניין אומר סנגורן של עם ישראל בספרו קדושת לוי, הרבי רבי לוי יצחק מברדיצ'וף. הוא אומר שזה החג היחיד שאנחנו חוגגים עם הנס שהיה לנו, שמן, מדליקים את החנוכיה, מדליקים את המנורה, בגלל נס פח השמן. וכי הוא שואל בפסח אנחנו עושים איזשהו סימן עם הניסים שהיה לנו, משהו עם עשרת המכות, וכי בשבי של פסח הוא שואל, אנחנו עושים איזשהו משהו עם יין, עם מים, בגלל קריאת ים סוף, וכך בחג הפורים. וכאן הוא אומר באמת, בגלל אותו רעיון שאנחנו כרגע אומרים. אומר, היות ועם ישראל אז, החשמונאים, המכבים, אותם, הם לקחו את השמן שלא היו מחויבים. והדליקו, וטיהרו את המקדש. ולכן כסמל לדורות, זה דווקא בחג שהוא חג היחיד, שאתה לוקח את, ה, את האמצעי שאיתו היה הנס, ואיתו אתה חוגג. דבר שני, במאפיין של חנוכה, שאני גם רואה בזה משהו שהוא מושכל, ומביא אותנו עד עצם היום הזה להתלכדות סביב... חנוכה, חג של מסורת. כפי שמובא גם בהלכה וגם בתלמוד, ואנחנו אומרים את זה בתפילה, וקבעו שמונת ימי חנוכה אלו להודות ולהלל ולשבח. חנוכה מתאפיין כחג שלהודות ולהלל. הכוח של הודיה, הכוח של להלל. תמיד, בכל עת, בכל מצב. שמן, זה מסמל את החג הזה. אתם יודעים שמן הרי שונה מכל שאר המשקים. זה הדבר היחיד שהוא תמיד צף, הוא לא יכול להתערבב עם שום משקה אחר. החג הזה שמסמל להודות ולהלל, והזכרנו את זה גם בשיעורים קודמים, זה מאוד קל להודות והלל שהכל זורח והכל פורח, אבל פעמים שנראה לנו שזה מצב קשה, מצב חסום וכדומה, ואז קשה לבוא עם ההודיה ועם השבח, וזה החג הזה מסמל, וזה מסומל בשמן, וזה מאפיין את המהות של עם ישראל. כתוב, כל הרגיל בנר אבין לי בנים תלמידי חכמים. וחשבתי לומר גם כן בעניין הזה, הרגיל בנר הכוונה היא אדם שרגיל להודות ולהלל ולשבח, יהיו לו ילדים טובים. בית שהוא מושתת על להודות ועל הכרת הטוב, זה בית טוב. זה בית שגדלו שם ילדים טובים, וזה המאפיין השני שיש לנו בחג הזה. אם הזכרנו את סנגורן של עם ישראל, אז אני רוצה לספר שפעם באחד מימי החנוכה באו לרבי לוי יצחק מברדיצ'ו והתלמידים ואמרו לו, אתה יודע, רבי, יש כאן איזשהו גוי פריץ שהוא כל כך... מדושן מהעולם הזה, והם סיפרו לו על כל מיני חוויות חומריות שהאדם הזה כל כך נהנתן, טובל עצמו בינות ועוד כל מיני דברים שכאלה. שאל רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, נר חנוכה הוא מדליק? אז הם צחקו החסידים, אמרו לו, זה הגוי, הפריץ, מה לו לא ולחנוכה? אמר סנגורן של עם ישראל, אם הוא לא מדליק נר חנוכה, אין לו הנאה בתענוגי עולם הזה. החנוכה זה לא רק עולם הבא, החנוכה מביא לנו גם כן את האור, את העושר, את התענוג בעולם הזה. כל המשפחה כולה, עם ההשתייכות לרעיון ההיסטורי של המכבים, של החשמונאים, ואנחנו כשאנחנו באים ומקיימים את המצווה להדליק נר חנוכה, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, שחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה, ואנחנו מדליקים את הנר חנוכה במשפחה מסביב, ומתחברים לתוך הרעיון העמוק שעומד מאחורי הנרות האלה, הייחודיות של עם ישראל, מסירות נפש, אהבה עצומה עד אין קץ בינינו לבין אבינו שבשמיים, בין אבא שבשמיים אלינו. רעיון של חג שבא עם, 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 עם המון תודה, עם המון שבח, עם המון הלל. מעבר לעולם הבא, זה עולם הזה, זה איכות חיים, זה טוב, זה עושה טוב לנשמה, זה עושה טוב למשפחתיות, זה עושה טוב לבן אדם. וזה מה שאמר סנגורן של עם ישראל. הנקודה השלישית, ובזה אני רוצה לסיים. הרי ההתמקדות של היוונים היה בבסיס המצוות, שזה שבת, חודש ומילה. עם ישראל אירע אז, והוא מראה לדורות. אתם לא יכולים לקחת מאיתנו, ולא תיקחו לעולם, את הקשר הבסיסי, החזק, בינינו לבין אבינו שבשמיים. השבת, אות אי ביני וביניכם. השבת, הסימן, הקשר החזק, בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. ברית מילה, זה מה שהופך את כל אחד מאיתנו ליהודי. שבאו אותם היוונים וגזרו על השבת ועל המילה, ועם ישראל הוכיח אז את המסירות נפש, מה שנקרא, אתם יכולים לעצר את צעדינו פה ושם, אבל יש דברים שאנחנו לא יכולים לתת את עצמנו. יש דברים שזה, זה החיות שלנו. אם יש לנו את זה, אנחנו חיים, אנחנו יהודים, אנחנו קיימים, ואם אין לנו את זה, אז אין לנו כלום. וכאן עם ישראל הראה אז, וזה מושכה לדורות עד עצם היום הזה. אז אפשר מה שנקרא לעגל פינות פה ולעגל פינות שם, אבל אל תיקח לנו את הלב, אל תיקח לנו את הנשמה, אל תיקח לנו את הדברים הייחודיים שמסתכלים בספר יוסיפון, מגילת אנטיוכוס. אנחנו רואים גם את המסירות נפש של עם ישראל שם בברית מילה, איך שהוא מספר על כמה וכמה אימהות ואבות ואבות ואימהות יחד. שבמסירות נפש בימים ההם, למרות גזירת המילה, מלו את הילדים שלהם והם היו מוצאים אותם לעורג בפרהסיה כדי, כדי להזהיר, כדי להפחיד, כדי לאיים, אבל זה לא עזר. או שהוא מספר שמה במגילת אנטיוכוס שאלף יהודים, אנשים, נשים וטף, היו מתחבאים בתוך המערה כדי לשמור שם שבת ולא יצטרכו לחלל שבת שם, וזה התגלה לאנטיוכוס, לסגנו, ואז שלחו אליהם משלחת שייצאו ויקבלו על עצמם את הדת היוונית והכל יהיה בסדר והם לא הסכימו והדליקו אש בפתח המערה ומהעשן עלו באש כל אותם אלף אנשים, נשים וטף ואני אומר מסירות נפש זה לא הכוונה רק למות וזה מה שחנוכה מגלה לנו מסירות נפש זה בשביל לחיות אנחנו, אנחנו עושים דברים כשבן אדם צריך לתת את עצמו ואין לו ברירה על דברים מסוימים, אז אין ברירה. אבל כשאומרים מסירות נפש, זה תמיד הוכח אותנו להקשר של למות על קידוש השם. ואנחנו מדברים על לחיות על קידוש השם. לתת מעצמנו לעשות בין אדם לחברו, בין אדם לבורו, בשביל חיים טובים יותר במסירות נפש. ואני חושב שאם ניקח את שלושת הנקודות האלה, מסירות נפש, מעל ומעבר, לתת את האקסטרה, מה שנקרא, להודות ולהלל ולשבח. והדבר השלישי שאמרנו עכשיו, הבסיס שלנו, ביהדות ובמסורת, שבת ומילה, שכל שלושת הדברים האלה מתאפיינים בחנוכה. ואלה הדברים שהרווחנו, ואלה הדברים שאלוקים נותן לנו עד עצם היום הזה ללכד ולחבר ולאחד את כל עם ישראל. עם האהבה והיופי והמסורת לחג הזה. אני רק במילת סיום יאמר שקיימים ההם בזמן הזה. מה שתמיד עומד לי לנגד עיניי בימים האלה של חנוכה, שאני נזכר בנס המדובר והמרכזי אולי בימים האלה, פח שמן אחד קטן שאין לו אלא להדליק ללילה אחד בלבד, והם צריכים לשבוע ימים, לשמונה ימים. מה עושים? מדליקים או לא מדליקים? אין סיכוי, יש מעט שמן. למה שנדליק? אבל אולי כן נדליק, והם הדליקו. הם הדליקו למרות שהם ידעו שבעוד 24 שעות לא יהיה יותר מנורה בבית המקדש, אז למה להתחיל היום, אולי לחכות עוד שבוע, אבל מדליקים. ונעשה נס, וזה דלק עוד יום ועוד יום ועוד יום, ולא הפסיק לדלוק עד חורבן בית שני. כך אנחנו. כל אחד מאיתנו, כל אחת, יש אצל כל נשמה יהודית, בכלל, ובפרט בימים האלה שסגולת והאור והקדושה של הימים האלה, בעניינים האלה יורדים לעולם, וזה משפיע על כל אחד ואחד מאיתנו, צופים וצופות. לכל אחד יש את הפח שמן הקטן, הטהור, החתום בחותמו של כהן גדול. ופעמים אנחנו אומרים, אבל זה כל כך מעט, אז נדליק אותו? נו, הוא יכבה בעוד 24 שעות. אבותינו לימדו אותנו, תמיד, ובפרט בימים האלה, תדליקו. תדליקו את זה במסירות נפש. הוא אחר כך ידלק מעצמו, שנזכה באמת. שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם ובזמן הזה, לעם ישראל בכלל ולכל אחד ואחת בפרט. שיהיה חג שמח.